בשנת 2007 הקמנו את חברת אייל GPS. המטרה של החברה הייתה לתת פתרונות סלולריים לבעלי מוגבלויות ראייה. התחלנו עם איזשהו סטארט-אפ שנכשל, אבל הסטארט-אפ הזה היה אוצר של ידע, כי הבנו מתוך הסטארט-אפ הזה בשנת 2007 המון ידע, קיבלנו המון ידע על תחום של עיוורים וכבדי ראייה, מה חסר להם, מה יש היום בשוק, ואיפה אפשר להשלים את החסר, ומשם פיתחנו את מוצר הדגל שלנו שאנחנו מתחרים בו בפיסטק היום. המוצר נקרא דובר אישי, מאפשר למכשיר הסלולרי בעצם טכנולוגיה שנקראת קורא מסך, כמו שכל טקסט שנמצא על צג המכשיר מדבר. היתרונות הגדולים של היכולת הזאת זה גם שעם איזשהו פטנט שהצלחנו למצוא בתחום הזה, זה שהטקסט מוקרא ברמת הקראה מאוד גבוהה. המשמעות של זה שגם עיוור יכול להשתמש בטלפון, באותה מידה נהג שמקבל סוג אחר של הקראה, כמות הקראה שונה, יכול להשתמש בזמן נהיגה באפליקציה הזאת, הכל באותה אפליקציה. זאת אומרת שאנחנו יודעים למיין את כמות ההקראה במסך לפי הקהלי היעד, ואנחנו מקווים להתפתח ולהמשיך עם זה הלאה לכל שוק בעולם. היכולת הזאת מאפשרת לנו את ההתפתחות המהירה לכל שוק אחר בעולם, בגלל הסוג של הטכנולוגיה שאנחנו עובדים איתה. תודה רבה.